תמיד ללכת ביחד ולחוד וביחד. אני שנתיים לבד, התמודדתי עם זה, אנחנו נמצאים בחברה שזה לא מקוון. אם אני באה לגיסתי ואני מספרת לה הבן שלי נכנס לעזה, מבחינתה אוקיי סבבה בוא נתפלל עליו, אבל היא לא מבינה מה זה אומר. תודה רבה לכם שיש לי עם לחוות את החוויות האלו, שאנחנו עכשיו נשאר חברות לתמיד. זה ערב שהוא מאוד מאוד מחזק, מאוד מרפם. אחרי ערב כזה את יוצאת ממש עם כלים ועם כוחות הלאה, שאת רואה שעוד אמהות מתמודדות כמוך, את לא לבד במסע, יוצאים בו דברים שלא יוצאים במקומות אחרים. אני מודה לכם על ערב מעצים, מקלקל שעברתי, חוויה מעצימה. תודה רבה על כל מי שעבד וטרח על הערב הזה, למי שתרם, לכל מי שהיה שותף, היה יותר ממושלם. תודה רבה שהכרתי אתכם.